הערות. אחת, לגבי המסלול האלטרנטיבי, אני רוצה להזהיר בפני העובדה שיהיו לנו שני מסלולים, שגם אם אחד מהם המכונה אלטרנטיבי או אזרחי יהיה פתוח לכל מי שרוצה, הוא רוצה להתחתן באופן הזה ולא דרך הרבנות, מה שזה יוצר זה הפקרה של אלה שכן התחתנו ברבנות, אם הם עושות את זה בגלל שהן חייבות מתוך החברה שלהם, ואם הם עושות את זה בגלל בורות שהן לא מבינות את המשמעות של זה. וזה דבר שאנחנו לא יכולות ויכולים להרשות לעצמנו. זה לא יהיה פתרון סביר, זה לא יהיה פתרון קביל. אנחנו חייבות וחייבים לבטל את הבלעדיות של הרבנות. הרישום האזרחי של נישואים יכול להיעשות אך ורק על ידי המדינה, ולא על ידי שום גוף אחר. הטקס יכול להיות כל טקס שהוא, רבני, לא רבני, זה לא רלוונטי. הרישום לא יכול להיות תלוי שום גוף דתי. זה דבר אחד, וזה מאוד דחוף שנשים לב לזה. והדבר השני הוא שזה מדהים הדיונים, שיש מרוב שנות אור שהעוול הזה מתקיים, שהסמכות הבלעדית למעמד אישי, לגירושים לנישואים מסורה בידי הרבנות הראשית, לא משנה, זאת אומרת, בתי הדין האחרים של הדתות האחרות, הכנסת, אנחנו יושבות ויושבים פה חברי כנסת, וכאילו לא, יש איזה חוסר הפנמה שזה בידיים שלנו לשנות את החוק הזה, זה אך ורק בידיים שלנו. יש פה את הדיונים, הרבנים ככה, הרבנים לא ככה, מה זה רלוונטי? יושב פה שי פירון, אפרופו חבל שהלך מיקי לוי שאמר, יש בזה אמירה, כן? שי פירון בא לכאן ביום העגונה שעליזה לוי יזמה ואמרה, הכנסת לא תפתור לכם את הבעיות עם הרבנים. סליחה, הכנסת היא המקום היחידי, ואנחנו צריכות קצת ככה להזדקף ולהיזכר שזה התפקיד שלנו, זה הכל.